אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, איזה כיף שהצטרפתם אלינו, אני ממש ממש נרגשת לפתוח את הוובינר הראשון של חברת אנטר, מתוך סדרת וובינרים שבהם אני אארח בכירים מהתעשייה, בכדי לדון באתגרי הניהול השונים, במיוחד בתקופה של חוסר ודאות ומלחמה. אז שמי לבנת קיזנר ואני מנהלת יחידה עסקית בתחום תעשייה ומסחר באנטר, ומומחית לאיתור וגיוס בכירים. קצת לגבי אנטר, אנטר היא חלק בעצם מרשת איתור הבכירים הגדולות בעולם, קסטריה, והיא מעניקה מזה 2 עשורים פתרונות הוליסטיים לכל צרכי העולם העבודה הבכיר, מחברות סטארט-אפ ועד תאגידים גדולים, החל מהובלת תהליכים של איתור וגיוס בכירים בארץ, וכלה במתן ייעוץ לבכירים והנהלות. אז לפני שאני אציג את האורחים המרתקים שלי היום, אני רוצה להגיד תודה ענקית לכל מי שמשתתף היום ופינה את הזמן לוובינר. הולכת להיות לנו שעה מרתקת ומעניינת, בנדון על כמה באמת עולה גיוס לא מוצלח של בכיר או בכירה לארגון. ואיך עושים את זה בעצם? איך עושים את זה נכון? אתם מוזמנים להעלות שאלות תוך כדי הוובינר, ומבטיחה לעשות את המקסימום לתת מענה לכולכם, כמובן במסגרת מגבלת הזמן. אז כאחת שהייתה מנכ"לית 16 שנים, וכמי שנדרשה לגייס לא מעט בכירים במסגרת התפקיד שלה, אני חושבת שאין כיום ארגון שלא חווה תהליך כואב של גיוס כושל של בכירים לשורותיו. לתהליך של גיוס כזה יש מחיר מאוד גבוה, שפועל בכמה ערוצים מקבילים, בראש ובראשונה, בזבוז משאבי זמן וכסף לארגון, פגיעה בהתקדמות העבודה, המשימות, הפרויקטים שצריכים להתבצע, פגיעה בעיקר במיתוג המעסיק, גזילת משאבים נפשיים עבור המעסיק והעובד בתהליך הפיטורים שמה לעשות לא נעים לאף אחד מהצדדים, פגיעה במוטיבציה של הסביבה שנחשפה לתהליך הכושל ושחיקה של הגורמים האמונים בתהליך, כל החפיפה והבזבוז זמן, שוב צריך להתחיל הכל מההתחלה, נורא נורא מתסכל ומעייף. אז היום הזמנתי 3 אנשי עסקים מנוסים ומוערכים בתעשייה שהסכימו לשתף מניסיונם. אז אני רוצה להגיד בוקר טוב לצבי סטפאק היקר, מייסד בית השקעות מיטב ויושב ראש החברה לתועלת הציבור קפיטליזם קשוב ישראל. כן, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב לאורי ווטרמן היקר, מנכ"ל שופרסל היוצא. בוקר טוב אורי. ובוקר טוב ליונתן בן ענת היקר, מנכ"ל חברת דיפלומט היוצא. ינון בן ענת. שלום לכולם. ינון בן ענת. טוב, אני קוראת לך ורק עכשיו תיקנת אותי, אבל מעולה, אז טוב שתיקנת. תודה ענקית שהסכמתם לחלוק מניסיונכם את קהל המשתתפים, והנושא הראשון שאני רוצה לפתוח אותו לדיון, זה בעצם ההשפעה של קליטת מנהלים לא מתאימים לחברה, ואשמח לשמוע מניסיונכם כמה לדעתכם הנזק הכספי לארגון במקרה של גיוס מנהל או מנהלת לא מתאימים, כיצד ניתן בכלל למדוד את זה, אם בכלל ניתן למדוד את זה, ומהרגע שמבינים שנעשה גיוס לא תקין, אילו צעדים יש לנקוט בשביל למנוע הישנות מקרים כאלה בעתיד. אז צבי, אני אשמח לפתוח איתך. אוקיי. בעיניי בחירת, כשאתה בא לבחור מנכ"ל, וגם עובדים אחרים, נושא משרה ועובדים בהנהלה וגם עובדים מן השורה, צריך לראות קודם כל אם הם מתאימים נקרא לזה לתרבות הארגונית של אותה חברה. בעיקר זה רלוונטי למנכ"לים ובכירים בחברה, כי הסכנה תמיד היא שמנכ"ל חדש, לפעמים גם בעלים חדש כמובן, לפעמים זה קשור, עלול לשנות לרעה את התרבות הארגונית שקודמו הנהיג באותה חברה עסקית, ולכן אחד הפרמטרים הכי חשובים בבחירת מנכ"ל ובכירים אחרים, לראות עד כמה הם מתאימים לתרבות הארגונית שקיימת בחברה, בהנחה כמובן שהתרבות הארגונית היא נכונה, היא ראויה, היא טובה וכו'. זאת אומרת, צריך לבדוק עד כמה ה-DNA של המנכ"ל שאמור להיכנס מתאים ל-DNA של החברה. יש שיקולים נוספים כמובן בבחירת מנכ"ל, אבל זה שיקול מרכזי. לגבי הנזק שנגרם כתוצאה מבחירת מנכ"ל שהוא לא מתאים, מסיבות כלשהן, לאו דווקא רק מהסיבה הזו, ברור שיש נזק, ככל שהוא ממלא את התפקיד יותר זמן, הנזק מצטבר, ואחר כך אתה צריך לעשות ריברס, לנסות לחזור למה שהיה,
אז הנזק נגרם, אבל זה נזק שהוא בר תיקון, אם הוא לא משתרש בחברה יותר מדי ומכה שורשים בחברה, אז בינתיים אפשר לתקן את זה, אבל בינתיים נגרם נזק, למשל, עזיבת עובדים, זה אחד הדברים, או פיטורי עובדים על ידי מנכ"ל חדש, או עזיבת עובדים שלא מוצא חן בעיניהם מה שקורה תחת ההנהלה החדשה, ויש כמה דוגמאות גם ישראליות לדבר הזה, ובכל העולם זה כמובן קיים. אוקיי, צבי, תודה רבה. אורי, אתה רוצה להוסיף, לשתף אותנו קצת מהניסיון שלך? כן, תודה לבנת. קודם כל, אמרתי לך את זה קודם, ואני אומר את זה גם בפורום הזה. ברכות על זה שבחרת לעשות וובינר על נושא שהוא כל כך קריטי לארגון, אבל לא כך מדברים עליו. אני בשופרסל, בשנתיים שהייתי מנכ"ל החברה, כמעט שנתיים, החלפתי כמעט את כל ההנהלה. מיניתי תחתיי 3 מנכ"לים ועוד איזה 14 מנכ"לים, בכירים מאוד, שכל אחד מהם מנהל מיליארדים של שקלים, וכמובן שהם תחתם גם מינו עוד מנהלים. אני רוצה לדבר פה על הנזק שנגרם בפונקציית הזמן, בסדר? לגייס מנכ"ל או סמנכ"ל, זה תהליך שהוא במקרה הטוב בסביבות חצי שנה. כי לוקח לך רק חודשיים 3 בכלל להתחיל ולחפש את המועמדים המתאימים, ואז אם אתה מוצא מישהו שהוא טוב, בדרך כלל הוא עובד, אז יש לו עוד 3 חודשים נוטיס, זה כבר חצי שנה עד שהוא מגיע מהרגע שהתחלת לחפש, ואז יש לך עוד 3 חודשים שהוא נכנס להתאקלמות ואז מבין נגד מי, אז בוא נגיד סדר גודל של 9 חודשים עד שנה, אתה מבין עם מה יש לך עסק. ואם טעית, וזה קורה, אתה נותן הזדמנות, נכון, אתה אומר אוקיי, נראה, ובוא ניתן הזדמנות, ומיניתי וזה. בקיצור, אתה יכול להיות בין שנה לשנה וחצי, שנתיים, של נזק שנגרם לארגון, בגלל איוש לא טוב. ולצערי זה קורה, זה קרה גם לי. הנזק הכספי הוא אדיר, הוא פונקציה של גודל החברה, בסדר? אבל באחוזים, ביחס לחברה, הוא נזק אדיר. כמובן שזה פונקציה של התפקיד, סמנכ"ל כספים מזיק יותר מסמנכ"ל לוגיסטי. מנכ"ל מזיק יותר מסמנכ"ל, אבל בגדול הנזק הוא מאוד גדול. ומנהל שהוא לא מתאים גורם לשני דברים, אחד הוא גורם לעזיבה מתחתיו, צבי אמר לגבי פיטורים זה נכון, אבל גם אנשים בסוף, הרי הסיבה מספר 1 שאנשים עוזבים מקומות עבודה זה המנהלים שלהם. אז אם הבאת מנהל לא מתאים, הוא גורם לאנשים מתחתיו להיות מתוסכלים, והם עוזבים, כי בדרך כלל מה לעשות המנהל נשאר. אז כל הדבר הזה מייצר אקוסיסטם שהוא אקוסיסטם לא טוב. יש לי מהניסיון שלי 2 המלצות די ברורות לאירוע הזה. אחד, נורא חשוב לעשות, ואני חושב שדבר על זה עוד מעט, תהליך מעמיק מאוד בדרך לשם, ולדבר עם ממליצים, ואולי אפילו, את זה למדתי מהניסיון שלי בצבא, העברתי גיבושים ליחידות מיוחדות, לעשות כל מיני תרגילים שלוקחים את המועמד לקצה, לפני שהוא נכנס ובלי שהוא יודע. לדוגמה, להשעות קצת הזמן לפני שאתה חוזר אליו, לראות איך הוא מגיב. בסדר? או לתת לו תחושה שזה לא... לראות קצת את התגובות. והדבר השני, יש איזשהו, זה נקרא The Cute Baby Syndrome בפיתוח מוצרים. בסוף מי שמפתח מוצר מתאהב במוצר שלו. זה נקרא Cute Baby Syndrome בגלל שהרי כל אמא מאוד מאוד אוהבת את התינוק שלה כי הוא הכי חמוד בעולם, אבל לא כל התינוקות חמודים, בסדר? הרבה פעמים קורה, זה קרה גם לי, שכשאתה רואה מועמד ושומע עליו דברים טובים ובא לך אותו, קצת כמו בזוגיות, אז אתה מתעלם מרעשי רקע. וזה טעות, אסור להתאהב בסיטואציה, צריך, אם אתה מזהה דברים, צריך לפני שאתה מכניס אותו פנימה, לבדוק אותם לעומק, לשאול את עצמך שאלות, עדיף לשחרר לפני ולהתחיל תהליך חדש, מאשר לקחת מישהו לא מתאים, הנזק הוא הרבה יותר גדול, והכי חשוב, to cut your losses, כמו בקזינו, זיהית שיש בעיה, אל תתחפר, תחתוך, כי כל דקה שעוברת אתה רק מעמיק את הבור, זה לא ייפתר. מסכימה לחלוטין. ינון, אתה רוצה להרחיב קצת מהצד שלך, מהניסיון שלך? אני חושב שנאמרו פה דברים מאוד חשובים ונכונים, גם של צבי וגם של אורי. אני רק רוצה, אני אוסיף ממש בקצרה. אני חושב שהניסיון להבין כמה עולה לנו בן אדם שהוא האיש הלא נכון, זה למעשה זה הגביע הקדוש. זה מין חיפוש שאף אחד לא מצליח באמת לשים את המספר. אני יכול להגיד שיש הרבה מאוד מאמרים שנכתבו, אם זה דלויט ואם זה על הרווארד ביזנס סקול, יש הרבה מאוד מאמרים וניסיונות לבוא ולהגיד, אבל בסוף כולם מגיעים למסקנה שזה מאוד תלוי ארגון. ופה אני יכול להגיד שלתפיסתי,
יש משמעות מאוד גדולה לארגונים, לסוג הארגון ולפעילויות הליבה שלו, ששם יש רגישות שהיא הרבה יותר גבוהה. זאת אומרת, ארגון לצורך העניין, שארגון שהוא יבואן, שעוסק ביבוא, ואמור להביא מוצרים לארץ, בהינתן ואפילו לא הולכים עכשיו לסמנכ"לים או מנכ"לים, כן? גם מספיק שסמנכ"ל או מנהל שרשרת אספקה לא יעשה את העבודה שלו כמו שצריך, ארגון נפגע מיידית. פעם אחת יכול להיות עם עודף מלאי או בחוסר מלאי, זה משפיע באופן אוטומטי על הלקוחות שלו, זה משפיע על הטופ ליין שלו, על הבטם ליין שלו, זה משפיע בצורה מאוד חריפה על אנשים כמו, סתם לדוגמה, כן, אנשי מחירות שמתוגמלים על בסיס מחירות, ואז פתאום חסרים להם מוצרים, ואז הארגון צריך להיכנס שם לתוך הוואקום ולחפש את הפתרונות. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד מרכיבים שנוגעים אחד בשני. הנחת העבודה שלי היא שארגונים בסופו של דבר מנסים לעשות את המיטב כדי למקסם את נקרא לזה, את התהליך וכדי להימנע מטעויות, אבל בסופו של יום, סטטיסטית אי אפשר להיות עם, זה לא בולט פרוף, אנחנו עושים את המקסימום, וכן אנחנו יכולים להגיד, אני יכול להגיד שמניסיוני, גיוס של אנשים לא נכונים, כמו שאמר אורי, אחד הדברים זה הזמן, והזמן, אם אני עושה לו טרנסליישן, עושה לו איזושהי בבואה על איפה הוא פוגע בנו, הוא פוגע בנו פעם אחת, הרבה פעמים מול התחרות, זאת אומרת שאנחנו לא מחודדים, כל שאר הארגון הוא לא מחודד במקומות הליבנים בעיקר מתמקד, ואז התחרות מתקדמת ובעצם אתה מוצא את עצמך מאחור, אתה יכול לאבד שם קשרים חשובים עם לקוחות, עם ספקים, סביבות רצון של ספקים שלך, סביבות רצון של לקוחות שלך, וכמובן זה יכול ליצור גם מעטה אסטרטגית, זאת אומרת, ארגון יכול לצמוח ב10% ולהיות נורא שמח עם עצמו כשהשוק גדל ב20%, ואז כאילו אין איזושהי משמעות. ולכן יש חשיבות מאוד גדולה לזה שהארגון קודם כל, אם יש לו אפשרות להצמיח מתוכו את הסקססורים, את האנשים הבאים, זה דבר שהוא תמיד מופלא, ועם זאת, תמיד צריך גם לדעת איך לעברר ארגונים כדי לא לייצר מערכת חשיבה אחת דיכוטומית שלא מאפשרת לארגונים לצמוח ולהצמיח. תודה רבה. אז אני אעבור לשאלה הבאה, לפאנל המכובד. מה לדעתכם נדרש לעשות כשמחליטים לגייס בעצם מנכ"ל או סמנכ"ל לחברה? האם תמיד חשוב לשתף את אגף משאבי אנוש? האם חשוב לשמור על דיסקרטיות בתהליך? ואם כן, אז איך עושים את זה? כמה זמן לוקח תהליך כזה? אורי, אתה רוצה להתחיל? כן, אין בעיה. תראי, הדבר הראשון זה דיסקרטיות, גם פנים ארגונית וגם חוץ ארגונית. בסוף, כשעובד יודע, מנכ"ל, סמנכ"ל, יודע שהוא כרגע בשופרסל, זה הכל היה בתקשורת, אז זה יותר מסובך. אבל לא משנה, גם בחברה שהיא בפרופיל תקשורתי יותר נמוך. הדיסקרטיות מאוד מאוד חשובה, כי גם להיפרד צריך לדעת, וגם אם אתה מחליף מנכ"ל או סמנכ"ל, צריך לעשות את זה טוב. כי בסוף האנשים האלה מסתובבים בחוץ, זה משגרירים שלך, ואתה אולי תפגוש אותם בכל מיני מקומות, ולכן מאוד מאוד חשוב הדיסקרטיות. גם למועמדים חשובה הדיסקרטיות. ואני חושב שהדבר הראשון בזה זה להחליט שאתה שומר את זה בפורומים מאוד מאוד מצומצמים. אני תמיד ליוויתי את עצמי בסמנכ"לית משאבי אנוש שהובילה את התהליך כאשת מקצוע, ובאיזשהו חברת השמה או חברת הדהנטינג, כי בסוף זה המקצוע. אני חושב ששומע לפעמים שמנכ"לים או בעלים חוסכים במקומות האלה כי לא רוצים לשלם. אני שילמתי יחסית הרבה, לא רוצים להגיע אפילו שהם 2 משכורות או 2.5 משכורות עמלה על השמה. אבל אפרופו ה-cost of hiring או executive hiring, כמה כסף עולה לך אם אתה עושה את זה לא טוב. אז המחיר של מישהי טובה שתלווה בעיניי הוא שווה את זה. אני חושב שצריך להשקיע בזה את הזמן הראוי. זאת אומרת, גם אני כשהייתי בתחילת תפקיד והייתי מאוד מאוד עמוס, עדיין מצאתי את הזמן לשבת עם החברת השמה, עם סמנכ"לית משאבי אנוש, לבחון את המועמדים, לחשוב, כמובן שאני ראיתי אותם רק לקראת הסוף, אבל לייצר תהליך שמושקע בו מספיק זמן. לא הייתי מזמין אותם בסוף יום לחצי שעה כדי לסמן וי, אלא תמיד בזמן, אפילו לפעמים מחוץ למשרד, כדי לתת להם את המקום. אני חושב שינון אמר את זה, קידום פנימי בעיניי זה הדבר הכי טוב שיכול להיות, כי אז אתה יודע מה אתה מקבל. אולי תופתעי לשמוע, אבל לא בהכרח בן אדם שאתה מכיר ממקום אחר, מתאים לארגון שאתה נמצא בו כרגע. זאת אומרת, היכרות אישית היא פחות טובה מקידום פנימי בעיניי, כי בקידום פנימי אתה גם יודע איך בן אדם מתנהל בתוך הארגון הספציפי, יש משהו, ומכיוון שעברתי בין תעשיות, וצבי התייחס לזה בהתחלה, יש משהו בתרבות הארגונית, שאתה חייב להביא מישהו שטוען לתרבות הארגונית. נגיד לך משהו יותר חריף. גם אם אתה מביא מנכ"ל שבא לשנות תרבות ארגונית,
הוא צריך להתאים לתרבות הארגונית של הארגון בצורה כזאת או אחרת, כי אחרת הוא ייצר קטסטרופה. כי בסוף אנשים רוצים לעבוד במקום שנעים להם. אז ההתאמה לארגון היא מאוד מאוד חשובה, ובסוף יש שני דברים, יש מוטיבציה של המועמד, שאני מצאתי זה כדבר הכי משמעותי, חוסן, נדבר על זה עוד מעט, ועוד דבר שלמדתי בתפקיד האחרון, הצלחה או כישלון בתפקיד שממנו יצא המועמד, גם כן משפיעים על התפקוד שלו בתפקיד הבא. יכול להיות מישהו שכל הקריירה שלו היה תותח, בתפקיד האחרון שלו הוא חווה כישלון או חוויה קשה או משהו לא הסתדר לו, הוא לא אותו בן אדם שהיה תפקיד קודם. וגם את זה צריך לקחת בחשבון. תודה, אורי. ינון, אתה רוצה להתייחס? אני אשמח להתייחס לזה, רק אבל צבי, אני חושב שרצה גם משהו להגיד על זה, אז... כן. לא, ברור, גם צבי יגיד. צבי, אתה רוצה להתחיל? אפשר. לגבי הסוגיה של, כמובן שאני מסכים לגמרי עם כל נושא הדיסקרטיות, זה סופר חשוב גם כלפי אלה שהמנכ"ל שעוזב או בכיר שעוזב, או לפעמים מפוטר, והדיסקרטיות הזו חשובה לא פחות למנכ"ל שעומד להיכנס, בפרט שהוא מנכ"ל בחברה מסוימת באותו זמן. לגבי הסוגיה של קידום פנימי או קידום חיצוני, בגדול אני ובכלל במיטב הנוהל הוא קודם כל לכל תפקיד, לנסות למצוא את המועמד המתאים מתוך החברה. יש לזה שני יתרונות. יתרון אחד שהוזכר כרגע זה שאתה מכיר את האנשים ואתה מכיר את החוזקות שלהם ואת החולשות שלהם, ואתה צריך לעשות את החשבון האם הוא מתאים לתפקיד שאתה רוצה לייצר. לא כל סמנכ"ל מצליח ככל שיהיה בנוי להיות מנכ"ל, יש גם כאלה שלא רוצים את הכובד האחריות וכו'. אז באופן כללי קידום פנימי עדיף גם מהזווית הזו, אבל גם מזווית נוספת של ידיעה של אנשים שעובדים בתוך הארגון שיש להם אופק התקדמות. זאת אומרת שלא מצניחים עליהם בכל מקרה, שמתפנה תפקיד לא מצניחים עליהם מישהו מבחוץ, אלא נותנים סיכוי להתקדמות פנימית, כי אחד הדברים שחשובים מאוד לעובדים, ודאי בכירים, זה אופק הקידום שלהם. לוודא שהם לא נתקעים עכשיו ל-10, 15, 20 שנה במקום שבו הם נמצאים. עכשיו עוד דבר שחשוב לתהליך הזה של בחירת מנכ"ל, מעבר להתאמה ב-DNA, מה שאמרתי מקודם ואמרו אחרים, זה אחד השיקולים החשובים בעיניי, זה באיזה מחזור, נקרא לזה, באיזה מחזור חיים החברה נמצאת. זאת אומרת, יש תקופות שמה שהחברה, נניח החברה צמחה מהר, התרחבה, גדלה, מספר עובדים, בכל פרמטר שהוא, הכנסות, מחירות, ויש תקופות שבעקבות תקופה כזו, אתה הרבה פעמים צריך דווקא מנכ"ל שייצב את הדברים. מנכ"ל עם אופי מסוים שהוא יותר נקרא לזה ממוסד, הוא יותר שם לב לתהליכים, ושימנע מהחברה אחרי צמיחה מהירה להגיע למקומות שעלולים להיות לא טובים. ויש מנכ"ל שמתאים יותר בגישה שלו, שיכולה להיות יותר, נקרא לזה, פחות שמרנית, יותר אגרסיבית, דווקא להניע תהליכים של צמיחה בחברה. זאת אומרת, בכל סיטואציה של בחירת בכיר, צריך לשקול באיזה מחזור חיים החברה נמצאת, והאם עד כמה האופי שלו, הגישה שלו, מתאימה לסיטואציה שבה החברה נמצאת. מתאימה לחלוטין. צבי, תודה רבה. ינון, אתה רוצה להוסיף משהו? כן, אני רק אוסיף בקצרה לגבי הנושא של דיסקרטיות. אני חושב שקודם כל הנחת העבודה צריכה להיות ברמת הדיסקרטיות, זה מתוך כבוד לאנשים שנמצאים בתוך הארגון, ומתוך מקום של גם אם לצורך העניין יש לי מנהל שלא עושה את עבודתו בצורה לצערי מספיק טובה כמו שהייתי רוצה וכמו שהייתי מצפה, אני מאמין גדול בזה שצריך קודם כל לשמור על כבודם של האנשים, לתת לאנשים בסופו של דבר ארגונים תמיד יותר חזקים מהפרט, ולכן אני חושב שיש מקום לתת להם את האפשרות לצאת שהם חזקים,
כשהם מאמינים בעצמם וכולי, גם אם זה אומר שהארגונים קצת מקבלים איזושהי מכה בכנף, לא קרה שום דבר, זה לא סוף העולם. עכשיו, מבחינת דיסקרטיות, אני מאמין גדול בזה שארגון צריך להשתמש במשאבים הקיימים פנימית. זאת אומרת, אם יש אגף משאבי אנוש, לצורך העניין כדי לגייס סמנכ"ל, אין שום סיבה שמשאבי אנוש לא יהיו מעורבים. עם זאת, כשהם מגייסים מנכ"ל ויש פה מעורבות לצורך העניין של נניח בורד, אז יכול מאוד להיות שהבורד יצטרך כלים נוספים או תמיכה נוספת, שיכול להיות שהיא לא נמצאת בתוך הארגון, ובהינתן שארגונים לא יושבים כל היום על המדוכה לחפש את הסמנכ"לים והמנכ"לים הבאים שלהם, יש מקום לפעמים גם, או יש מקום להשתמש בכל גורם, סלש, אני לא רוצה להגיד את המילה קליק, זו מילה קצת מצמצמת, אבל בכל, נקרא לזה חברה, או בעל יכולת להביא את האנשים החדשים, כדי שבעצם לעברר את השורות, ובעצם לייצר את היכולת להביא את המועמד הנכון. עכשיו אנחנו מדברים פה, הוזכר המון פה הנושא של התרבות הארגונית. תרבות ארגונית הרבה פעמים זה משהו שנבנה לאורך שנים, ולא תמיד תרבות ארגונית זה משהו שיכול לעמוד במבחן הזמן. זאת אומרת, התרבות הארגונית של דואר ישראל ושל חברות חשמל כנראה לא יכולה לעמוד היום במבחן הזמן. ואני דווקא מסתכל על זה ברמת, כשאני מסתכל על מועמד, אני מנסה לזהות אם יש בו את הערכים של הארגון. זאת אומרת, אני מאמין גדול בזה שכשהערכים של הארגון, בהנחה והוגדרו הערכים הנכונים, ובעצם הפעולות של הארגון מבססות על ערכי הארגון, ומשם בעצם נבנית, נקרא לזה, התרבות הארגונית, אז כשמביאים בן אדם שרואים שיש לו את הכלים הנכונים, שיש לו את נקרא לזה, את אבני הדרך הנכונות כדי להיות הגורם שיוביל, אני אוכל להאמין, או אני אוכל לצפות שזה יגדיל את הסיכוי להצלחה בעתיד. בנוסף לזה עוד משפט אחד על הנושא הזה, אני חושב שכשמסתכלים על ארגונים שמגייסים, הרבה פעמים אם אני מסתכל למשל אחד הארגונים הכי מדהימים, אני חושב בעולם, שהמציאו לה את תורת ה-promotion from within, זה פרוקטר אנד גמבל, הם עומדים על 100% עקרונית, 100% קידומים מבפנים. הם לא מביאים אנשים בחוץ. אתה מתחיל שם בתור מישהו בלבל הכי נמוך, ואתה תהיה שם המנכ"ל, וזאת ההיסטוריה, ולפני כמה וכמה שנים היה להם משבר, והם יבררו את השורות. הם יבררו את השורות והם הביאו אנשים מחברות אחרות, כדי להביא צורת חשיבה אחרת. כי הרבה פעמים, אחת הבעיות של promotion from within, זה בעצם הקיבעונות שמשתרשים, בעצם זה כמו איזשהו, זה משהו שסותם את העורקים של החשיבה האחרת בתוך הארגון, וכשאנחנו מדברים על ארגונים שנמצאים היום, נקרא לזה באתגרים, שהולכים וגדלים, ונאמר שהחיים הקלים של בלי אינפלציה, בלי ריבית, נגמרו, אז בעצם אנחנו צריכים sometimes להמציא את עצמנו מחדש ולעשות קצת דברים אחרת, ופה אנחנו צריכים את האנשים האלה שמצד אחד יש להם את ערכי הארגון, מצד שני הם יכולים להביא מחשבה בהירה אחרת, חוצפנית לפעמים, שהיא לא תמיד נוחה לארגון, והארגון צריך לקבל את זה. הארגון צריך להגיע, זה הדבר אחד, והדבר האחרון שאני רק רוצה להגיע, כי את שאלת את אחת השאלות, מה הארגון צריך לעשות? אני חושב שהארגון, הדבר הראשון שהארגון צריך לעשות, הוא חייב להגדיר מה הוא מחפש. כי אחת הבעיות הכי גדולות בגיוסים זה שיש לנו הטיות. אנחנו מביאים אנשים שדומים לנו, אנחנו מביאים כל מיני דברים, אנחנו מייצרים הטיות, אנחנו צריכים להגדיר קודם כל מה הפרופיל של מה שאנחנו מחפשים. ברגע שאנחנו יודעים מה הפרופיל, בסיכוי קצת יותר גדול שנצליח להביא את המועמד הנכון, ועוד הפעם, זה עוד דרך לצמצם את הסיכוי לכישלון. זהו. אז ינון, אני רוצה להמשיך את הדיון הזה איתך, ולשאול אותך, האם לדעתך המנהלים של היום צריכים להחזיק בסט תכונות שונה ממה שהיה בעבר? זאת אומרת, אנחנו עוברים המון משברים בשנים האחרונות, קורונה, מהפכה המשפטית, מהפכת ה-AI, המלחמה הנוכחית. האם המועמדים של היום צריכים להחזיק סט כלים שונה ממה שהיה בעבר? אורי דיבר על זה, על חוסן נפשי, אולי יצירתיות, ורסטיליות, אולי כל הנושא הטכנולוגי. זאת אומרת, אנחנו כולנו מהתעשייה המסורתית, אבל יכול להיות שצריך להביא מועמדים שיש להם רקע טכנולוגי כזה או אחר. התפיסה שלי אומרת את הדבר הבא, אני לא חושב שהבעיה התחילה דווקא בקורונה. אני חושב שהבעיה התחילה איפשהו בסוף 2008, עד הקורונה. ומה שקרה שם בעצם נבנה דור שלם של מנהלים שחיו בעולם שכולו טוב, שלא הייתה בו לא אינפלציה
ולא, איך קוראים לזה, ולא הייתה ריבית, והדבר הזה בעצם יצר איים של אוטופיה, שאפשר לעשות טעויות, אפשר להחזיק מלאים יותר גבוהים, ואפשר לעשות דברים כאלה, ואפשר לא לבנות אסטרטגיה, כי האסטרטגיה יכולה לעשות הכל, וכולם יכולים לעשות הכל, ולקנות הכל, וכן הלאה וכן הלאה. ואני חושב שבעצם אותם אנשים היום מוצאים את עצמם בתוך ארגונים, בעצם מתנפצים על איזושהי מציאות חדשה, שזאת מציאות שהרבה יותר מורכבת, היא מציאות שמכניסה ודורשת מהאנשים פתאום להיות הרבה יותר רגישים לדברים שהם לא הכירו בעבר, פתאום רגישות לעלויות, פתאום רגישות לטופליין שקשה מאוד להביא אותו כי יש כל מיני עליות מחירים ודברים כאלה, ופתאום זה לגשת, תבינו, בישראל לא העלו מחירים במשך 10 שנים, תבינו, אנשים לא ידעו לעשות עליות מחירים, וזה סתם דוגמה אחת, ולכן אני חושב שאתגרי השנים הקרובות, שזה אני חושב בעצם החזרה למציאות, שבעצם יש שם גם את האינפלציה, גם את המורכבות של השוק, גם הצרכן יהיה הרבה יותר מורכב, כמובן שהטכנולוגיה שתסייע, אבל עדיין אנחנו נידרש להרבה, זאת אומרת, המציאות תהיה הרבה פחות טולרנטית, ולכן אנחנו נידרש לאנשים שמצד אחד יודעים לנהל סיכונים, יודעים להשתמש בטכנולוגיה ולא לחשוש ממנה, כי אי אפשר לברוח מזה היום, זה אמור להיות כלי עזר, אבל מצד שני גם לקבל החלטות קשות, לקבל החלטות בזמן קצר, וכן הלאה. זאת דעתי אישית, אני חושב שהיום האנשים שנדרשים, בוא נאמר את זה ככה, אם ישאלו אותי מה אני מעדיף, יש לי 2 מועמדים, אחד שהוא ישר איתי קו, יהיה לי כיף לעבוד איתו, או אחד שיהיה לי קשה לעבוד איתו, אבל הוא יאתגר את התפיסות, ויהיה לי, כאילו מקצועית, יהיה לי איתו מקצועית טוב, ונוכל להרים את החברה, בסופו של דבר אני אבחר כנראה את המועמד הזה, כי אני מאמין שזה זה חלק מהיכולת לייצר איזושהי elevation, לעשות איזו הרמה על הארגון, דווקא מהחשיבה ומהאנשים שהם לאו דווקא זורמים בתוך התלם. זה לא תמיד קל. שמה? אני אומר, לא תמיד זה קל להתנהל עם אנשים כאלה, לאנשים מורכבים, אבל אני מעדיף אנשים מורכבים מכבשים, שאומרים לך כן, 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 אני יכול לתת לכם דוגמה, אני בעברי עבדתי בטורקיה, ויש שם התרבות הארגונית, התרבות בטורקיה היא כזאת שמאוד מרצה מנהלים, ומצאתי את עצמי יושב שם ואומרים לי את כל מה שאני אומר שאני צודק, ואני אומר כאילו זה משהו פה לא בסדר, כאילו זה לא יכול להיות, אני אף פעם לא צודק יותר מפעם אחת ביום, ובסופו של דבר הבנתי שכנראה הבעיה לא אצלי, רק אצלהם גם, אז ישבתי ועשיתי שיחה עם האנשים, אמרתי להם חברים, מי שלא יגיד לי את האמת שלו, וייתן לי לקפוץ מהצוק, אני לוקח אותו איתי מהצוק, ולכן אני מבקש מכם שתגידו לי את האמת, אף אחד לא ייפגע מזה שהוא יגיד את האמת, אנשים שלא יגידו לי את האמת הפנימית שלהם, את מה שהם חושבים באמת, גם אם זה לא נוח לי, לא יהיו איתי, כי אלה אנשים שלא יוכלו לעבוד, נקרא לזה, בסט האתגרים שאנחנו הולכים לראות קדימה. אז זה אם אני יכול לסגור עם זה, אז שאני חושב שבאמת הארגונים היום יידרשו גם להצמיח וגם להכניס אוויר, או להביא צורת חשיבה, שהיא צורת חשיבה אמיצה, צורת חשיבה שהיא שוברת מוסכמות, שמאפשרת לארגון בסוף לקבל מגוון דעות ולהתפתח משם. מדהים. צבי, אני אשמח שתשתף את הצופים, כיושב ראש החברה לתועלת הציבור, קפיטליזם קשוב ישראל, מה המשמעות של קפיטליזם קשוב קודם כל, אני נחשפתי עליו ממש לאחרונה בזכותך, אז אני אשמח שתשתף, והאם זה משפיע עליך מבחינתך בבחירת המנהלים בארגון שלך, אם אתה מסתכל על סט התכונות ושקפיטליזם קשוב מצריך ואתה מיישם את זה אצלך. כן, לפני שאני אענה ברשותך, אני רוצה להתייחס רגע לשאלה הקודמת, ולגבי סט התכונות שמתאימות למנהלים, זה גם מתחבר לקפיטליזם קשוב, בדרך מסוימת תכף אני אסביר, אבל אני חושב שבעקבות גם השינויים שינון הצביע עליהם בקטע של אינפלציה, ריבית, לקיחת סיכונים שהייתה גדולה, וגם ראינו את זה, למשל יש דוגמה ישראלית, מנכ"ל שהצליח מאוד עד אז ונכשל בגדול בטבע, בעקבות מינוף גדול כתוצאה מתנאים כלכליים שנראו כאילו הם יימשכו לנצח, בלי ריבית ובלי אינפלציה. באופן גס אני אומר את זה. אז היום ארגונים, גם בעיקר בעקבות הקורונה, נעשו פחות היררכיים ויותר נקרא לזה שטוחים, וינון דיבר על הצורך בקבלת החלטות מהירה. עכשיו,
בארגון היררכי, היכולת לקבל החלטות מהירות היא לא במיטבה, כיוון שעד שהדברים עולים מלמטה למעלה, מלמטה הכוונה, נגיד אנשים שהם בקשר עם הלקוחות, ומרגישים את הרוח שנושבת מהלקוחות, עד שזה מגיע למעלה לוקח זמן. זאת אומרת, אני בעד מתן כמה שאפשר אוטונומיה לדרגים שמתחת למנכ"ל, אוטונומיה לקבל החלטות, וזה גם מתחבר לקפיטליזם קשוב. יש כל מיני דוגמאות שמובאות בספר, שאנחנו תרגמנו אותו, לכמה חברות הצליחו בדרך הזו, לא רק למנוע אסונות, נקרא לזה ככה, כי למנהלים בדרג היותר נמוך היו יותר סמכויות, אלא גם לתרום באופן חיובי לחברה. יש סיפורים מאוד מעניינים בהקשר הזה, אבל לא יהיה לנו זמן כאן לדבר על זה. עכשיו, קפיטליזם קשוב, הוא בא בעצם לתקן מצב שנוצר ב-40-50 השנים האחרונות, של קפיטליזם שבעיניי, ואני מצהיר שאני קפיטליסט, כן? אבל בעיניי הקפיטליזם הנוכחי הוא קפיטליזם חמדני, נצלני, רואה לפניו רק את שורת הרווח, ואני לא טוען ששורת הרווח היא לא חשובה, היא מאוד חשובה, אבל רק את שורת הרווח, וכשהמטרה היא להרוויח מה שיותר מהר וכמה שיותר בתקופת זמן קצרה, ומכאן כל התרבות שבעיניי היא קלוקלת לגמרי של וול סטריט, לטווח קצר, רבעון, תחזית לרבעון הבא וכו', חינוך גרוע מאוד גם למנכ"לים, שכמובן רוצים להשיג את היעד, וגם לציבור המשקיעים. עכשיו, אז קפיטליזם קשוב הוא קפיטליזם שאומר, הרווח הוא מאוד מאוד חשוב, אבל יש גם משהו שמעבר לרווח, וזה הפרפס, זה מטרת העל נקרא לזה, של החברה, ופרפס בא לענות על השאלה, מה הייעוד של החברה? זה בעצם הייעוד, פרפס ייעוד, מה הייעוד של החברה? מה היא נועדה לשרת? אז יש חברות, נגיד, שזה פשוט להגדיר, חברה רפואית, מן הסתם, המטרה שלה להציל חיים וכו', ואפשר ללכת לחברות פיננסיות, כל חברה צריכה להגדיר לעצמה את הייעוד. המנהיג של הארגון, שבדרך כלל זה המנכ"ל, צריך להיות מחובר לייעוד הזה, ב-DNA שלו, כי התפקיד שלו זה להטמיע את הנושא בתוך הארגון, מלמעלה טופ דאון, מלמעלה עד למטה. אם הוא לא מתחבר, אבל ממשיך לדבר בשמו של הייעוד, אז כמובן הוא נתפס לא אותנטי, ובוודאי שהוא לא מהווה דוגמה אישית, ואז לא רק שהציבור העובדים לא מתחבר אליו, אלא הוא מפתח ציניות, כי הוא מדבר בשתי שפות, שפת הדיבור בשפה אחת, גבוהה גבוהה, שפת המעשים אפס. והתפקיד של התרבות הארגונית שהוא מייצר, הוא צריך לייצר תרבות ארגונית ראויה, שתתחשב גם בבעלי המניות כמובן, אבל גם במחזיקי עניין סטייקהולדרס אחרים, כמו עובדים כמובן, לקוחות, ספקים, נושים, והקהילה והסביבה מסביב. חשוב לי להדגיש שזה לא זהה למונח שמדברים עליו הרבה, ESG, Environment, Social ו-Governance. יש קשר בין הדברים, אבל זה ממש לא אותה גישה. הגישה של קפיטליזם קשוב אומרת בעצם איך נכון לנהל עסק. וזה מתחבר גם לנושא של טווח קצר, טווח ארוך, זה מתחבר גם לנושא של מתן יותר אוטונומיה לעובדים, קידום עובדים בתוך הארגון, להעדיף קידום פנימי מאשר קידום חיצוני, אלא אם כן אין אדם מתאים כמובן בתוך החברה. עכשיו, איך זה משפיע על בחירת האנשים פה בחברה? תראי, כשהחברה הייתה קטנה, והיו כמה עשרות עובדים, אז כמובן אני ראיינתי כל עובד. זה היה מחויב המציאות, וכי לכל אחד יש משקל גדול מאוד בחברה של כמה עשרות עובדים. המושג קפיטליזם קשוב לא היה אז, אבל הוא מאוד מתאים ל-DNA שאני מעריך שיש לי. והיום, כשהחברה היא גדולה, היא מונה סדר גודל של 1,000 עובדים, אז אני לא מעורב באופן אישי בבחירה, אלא אם כן זה באמת הבחירה של השכבה ממש ממש
הכי עליונה, כמה אנשים בודדים, אני לא מראיין עובדים וכולי, להוציא באמת את החריגים למעלה, אבל בהחלט זה סופר חשוב. גם כשהיה מיזוג בין מיטב ולבין דש, לפני 10 שנים עשינו את המיזוג, והייתה שאלה גדולה, קודם כל מי יהיה המנכ"ל? למיטב היה מנכ"ל, לדש היה מנכ"ל. מי יהיה מנכ"ל חברות הבנות? חברת קרנות נאמנות, ניהול תיקים, גמל, פנסיה, שורה של זה, והיה צריך להחליט מי מתאים. אז בחרנו את האנשים שחשבנו שיכולים להתחבר לארגון הממוזג הכי טוב. קודם כל, חלק גדול מהדיבור קדם המיזוג, שזה היה ביני, בין אבנר, הבן ואילן רביב, המנכ"ל שלנו, ויועצים ארגונים, ואלי ברקת ועוד אנשים מהצד של דש, חלק גדול עסק בשאלה איזה תרבות ארגונית אנחנו הולכים לייצר, כי הייתה תרבות ארגונית שונה, אפילו הייתי אומר שונה מאוד, בין מיטב לבין דש, ואחד הדברים שמיזוגים נופלים עליהם זה בדיוק זה, בחירת אנשים לא מתאימים שיעשו נזק. אז, ודוגמה אולי לחוסר הצלחה, זו דוגמה שהייתה 5 שנים קודם, שעשינו מיזוג בין מיטב לבין גאון וישיר, זה סוג של מיזוג משולש כזה, הייתה תקופה שבגלל אילוצים, היו 2 מנכ"לים, זאת אומרת, מינינו 2 מנכ"לים בו זמנית, חלוקת סמכויות וכו', למרות שידענו שזה סיכון לא קטן, למנות 2 מנכ"לים, זה לא דבר שכיח וכנראה גם לא בריא, לא הסתדרו ביניהם, הם באו משתי חברות שונות עם DNA שונה, ואחרי בערך שנה ואולי וקצת יותר, בעצם פירקנו את זה ומינינו מנכ"ל חדש, לא את זה ולא את זה, אלא מישהו אחר, שזה אילן רביב, אחרי שנה ומשהו שהגיע למיטב, והוא מנכ"ל כבר 14 שנה, וזו דוגמה עוד פעם להסתכלות לטווח ארוך, שבעיניי היא סופר חשובה. אז זה העקרונות שכמובן חשוב, כמובן עשיתי את זה על קצה המזלג, יש ספר שלם על זה, ויש תורה ניהולית מאוד מבוססת מאחורי זה, ואני מאוד מאמין שאנחנו נגיע למצב שחברות יתחילו להתנהל באופן הזה. אז אני קראתי את הספר, והוא מרתק, ואני ממליצה באמת לכולם לקרוא אותו. אוקיי, אז תודה. אורי, אני אשמח לשמוע ממך קצת לגבי סט התכונות. התחלת לדבר על זה שחשוב שיהיה למועמד חוסן נפשי, יש עוד תכונות שאתה מייחס להם חשיבות בתקופה המאתגרת הזו שאנחנו נמצאים? אני חושב שהדבר הנוסף חוץ מחוסן נפשי זה באמת היכולת הסתגלות למציאות משתנה, שזה גם די קשור. אני אתייחס למה שהחברים שלי פה דיברו לגבי הסט תכונות שנדרש, אם זה שונה או לא שונה, אז אני חושב שהתשובה היא פעמיים כן. פעם אחת זה תמיד נכון, את יודעת, בפירמות של ה4 הגדולות בעולם ראיית החשבון, דלויט, KPMG, EY וכולי, יש להם איזשהו נוהג שאני חושב שהוא מאוד נכון, שכששותף מנהל מגיע לגיל 60 הוא פורש. זאת אומרת, מעל גיל 60 לא יכול להיות מנהל הפירמה. והלוגיקה היא מאוד פשוטה. הלקוחות שלהם גם כן הולכים ומזדקנים, המנכ"לים מתחלפים, ולא הגיוני ששותף בן 62 ינהל קשר עם מנכ"ל בן 50. וככה תראה אותם מתחלפים וזה חוק, זאת אומרת, הם לא יכולים גם אם הם רוצים. ובסוף, בשנים האחרונות, הנושא של הדורות התקצרו. פעם דור היה 25 שנה. דור הבייבי בומרס וה-X וה-Y, אנחנו היום לדעתי ב-Z או בבייבי Z או whatever, עכשיו דור זה 5 שנים, פעם דור היה 25 שנה. זה בגלל הנושא של הטכנולוגיה והקצב של השינוי. ועכשיו צריך לחשוב שאתה מביא אנשים לתפקידים ניהוליים בכירים בפירמה, שבסוף קהל הלקוחות שלהם זה אנשים שהם לא מדברים באותה שפה. אם ניקח את זה רגע לעולם השיווק, שזה בעצם הדרך שבה שאתה מתקשר עם הלקוחות, אני מצאתי את עצמי בשופרסל נפגש עם קבוצה של מנכ"לים, בקוף, זה מנהלי קהילות, ופגשתי איזה 25-30 חבר'ה, שבשום סרט אחר לא הייתי נפגש איתם, שכל אחד מהם מחזיק אחריו קהילה של 10,000, 20,000, 30,000 אנשים בפייסבוק, והם לא פחות משפיעים מאשר, את יודעת, אם אני אעשה פרסום בערוץ 2 או בידיעות אחרונות וכו'. אז הדרך לתקשר עם הדור הזה שהולך ונהיה
צעיר ושונה מאיתנו, זה דבר דרמטי וזה ילך ויגדל, ולכן את צריכה מנהלים שיודעים להגיב לדבר שנקרא AI. עכשיו תחשבי שמנכ"ל של חברה שהיא לא טכנולוגית, ברור שהמנכ"לים של מאנדיי וויקס וזה, זה חבר'ה בני 40, בסדר? אבל כשאתה מנכ"ל של יבואן או של רשת שיווק או של חברת טלקום, ואתה בן 50 או 55, AI יכול להיות משהו שאין לך מושג מהו בכלל. ואני זוכר שהבת שלי שהיא חיילת ב-8200, כשהיה את כל האירוע של 7 באוקטובר וזה, אז היה הרבה מאוד דיבורים על זה שמחבלים הגיעו לעוטף, היו שם, סימנו כל מיני בתים וזה, ומפות, ונתנו מידע אז אני מדבר על זה עם הבת שלי, באמת תגיד, מה אתה עושה ממני צחוק? אפשר למצוא היום הכל בגוגל. למה הם צריכים להיכנס בכלל? בסדר? זאת אומרת, זו חשיבה שהיא מסוג אחר. והדבר השני מתחבר למה שינון אמר קודם. אני זוכר שיחה של עם אורי לוין, כשהוא היה מנכ"ל בנק דיסקונט לפני 2 שמספר לי שיש לו הנהלה שלמה של הבנק השלישי בגודלו במדינת ישראל, שהוא צריך ללמד אותה מה זה אינפלציה. כל הנהלת דיסקונט עבדה בסביבה של ריבית 0, לא היה להם מושג מה זה לנהל בנק בתקופה שכסף עולה כסף. אז תקופה שבה כסף עולה כסף, ופוסט קורונה, תראו מה עברנו ב4 שנים, בסדר? קורונה, אחרי זה מלחמת אוקראינה, רוסיה, מצב אינפלציוני בכל העולם, ריבית גבוהה, והמלחמה אצלנו 4 שנים. מה יהיה עוד 5 שנים? מה יהיה עוד 10 שנים? לאן נגיע? ולכן בתקופה הזאת נדרשות תכונות שונות לגמרי, מאשר תקופה של, צבי התייחס לזה קודם, של פרוספריטי. בסדר? גם ברמה, אתה יודע, זה גם משפיע, בעבר חיפשו הרבה מנכ"לים שהגיעו מתחום הכספים. ואז זה נעצר, כי הריבית הייתה 0. עכשיו זה חוזר, כי אתה צריך, בסוף כשהריבית גבוהה, צריך לדעת מישהו לנהל את הכסף. אז מה יותר חשוב, מנכ"ל שהוא מגיע ממחירות ושיווק, שיכול להביא לקוחות, או מנכ"ל שמגיע מכספים שיודע מה לעשות עם כל הכסף שיש? חברה שיש לה היום תזרים גבוה, לי בשופרסל היה מעל מיליארד שקל תזרים חופשי. צריך לדעת מה אתה עושה עם הכסף, אז הרווחתי יותר ממימון, מאשר ממחירות של מוצרים, בסיוטה סופimות. עכשיו אני מנכ"ל של רשת קמעונאית. אז כל היכולת להסתגל ומה שנקרא to adapt בתקופה הזאת, בשנים האלה, היא בעיניי דרמטית, ולכן אני חושב שאנחנו נראה יותר ויותר מנכ"לים שמגיעים מעולמות אולי יותר פתוחים, יהיו מעברים בין תעשיות, כי הייטק לדוגמה יחפש אנשים בתקופה כזאת, תחשבי כמה, את מכירה את זה, צבי מכיר את זה קצת בתור משקיע, כמה קשה היום בהייטק, עד לפני 2 יכולת לגייס כסף בלי בעיה, היום עזבי את זה שאנחנו במדינת ישראל ואנשים מפחדים, מה אתה עושה עם זה? עדיין הרעיונות הם מצוינים, יש פה עולם מאוד מאוד מורכב, ולכן הנושא של חוסן אישי להתמודד ולהגיע לעבודה למרות שהכל מסביבך מרגיש שהוא מתפורר, ויכולת הסתגלות, בעיניי זה הדברים הכי חשובים בתקופה הזאת. מדהים, תודה אורי. אז שאלה נוספת שהייתי רוצה להציף, זה באמת כיצד ניתן להבטיח לדעתכם גיוס איכותי ולצמצם טעות גיוס של מנהל או מנהלת? זאת אומרת, איזה כלים? האם נעזרים במכון אבחון? מבחינתכם משתמשים בחברת השמה? פונים לחברות ייעוץ? מחליטים לגייס פנימית? אז אני אשמח צבי להתייחסות שלך. אוקיי, אני רק רוצה להוסיף לגבי נושא ההסתגלות וכדומה והתכונות שנדרשות, שכחתי לומר את זה מקודם. לפני 20-25 שנה, 30 שנה, היה אופי אחר לעסקים. רוב העסקים היו שייכים, נקרא לזה, לתעשייה מסורתית, והיום זה הולך יותר ויותר לכיוון טכנולוגיה, וכאשר גם בתעשייה המסורתית נכנסים וייכנסו אלמנטים טכנולוגיים, כמו כמובן בראשם ה-AI. עכשיו, יש מחקר גדול שעקב אחרי מודעות דרושים בעיתונות האמריקאית לבעלי תפקידים בכירים, וכשמסתכלים על כשהמחקר זיהה את המגמות לפני 20 כמה שנים ולעומת המצב היום, אז התכונות שנדרשו, שפורטו אז יותר במודעות בעיתונות, לא ברשתות החברתיות, דרשו תכונות של ראייה רחבה, ראייה אנליטית וכו'. בעיקר ראייה אנליטית מעבר לניסיון ולעוד דרישות אחרות. היום המודעות, הזיהוי של הכיוון של המודעות הוא יותר דרישה למיומנויות רכות, נקרא לזה כך.
וזה גם מתחבר לעניין שעלה מקודם, שאחת הסיבות, אולי הסיבה המרכזית, שעובדים עוזבים חברה, זה היחס של המנהל אליהם. אם הוא לא מגלה אמפתיה, אם הוא לא קשוב להם, אז כמובן שהדרך שלהם החוצה מתוך הארגון היא יותר מהירה. הסיכון שהם יעזבו הרבה יותר גדול. והמיומנות שנדרשות היום הן כאמור הרבה יותר רכות, וכאן אני חושב שמה שאנחנו נראה בעשור הקרוב זה יותר, למרות שזה לא נראה ככה כרגע, זה יותר ויותר נשים בעמדות הנהגה. אגב, לא רק מנכ"ליות, אני חושב שגם בתחומים אחרים. בבקשה? אני בעד. אני גם מאוד בעד, אבל אני מקווה שאני לא מדבר ממשאלות ליבי, אבל אני חושב שזה פשוט הכיוון שיוכתב. עכשיו, לגבי כלים שאמרת, אז כן, תראי, חלק מהדברים כבר התייחסנו, כל הנושא של קידום פנימי או חיצוני, אני חושב שהייתה כאן די הסכמה, שבהינתן דברים דומים, עדיף תמיד קידום מבפנים, מכמה סיבות שנמנו כאן, ואנחנו כן משתמשים בכל מיני אלמנטים של אבחון, של השמה. אני אישית, אבל זה רק אני, זה לא מחייב אף אחד פה, מאמין גם בגרפולוגיה, למרות שכל המחקרים מראים שגרפולוגיה זה כמו נומרולוגיה וכמו אסטרולוגיה. בעוונותיי הייתי גם מורה בתחילת הדרך, מורה להיסטוריה שהכין הרבה תלמידים בבגרויות ובדק אולי עשרות אלפי מבחנים במשך השנים, ואני חושב שחלק מהתכונות אפשר לזהות בגרפולוגיה. תכונה כמו אינטליגנציה, לי לפחות יחסית קל, לפני שאני קראתי את המבחן, הסתכלתי על הכתב יד, וזה התחבר לי אחר כך לציון שהתלמיד קיבל, כן? כתב היד אני חושב יכול להראות על זה, כתב היד גם יכול להצביע על תכונות, שם זה קצת קשה לי יותר לזהות של, נקרא לזה אמפתיה, תקשורת בין אישית וכו'. אני חושב שהשימוש בגרפולוגיה הלך וירד במשך השנים, כי המחקרים, לפחות אלה שאני הסתכלתי עליהם, הראו שאין לזה, זה בלוף, כאילו, בסוף. אבל אני אישית לא הפסקתי להאמין בזה. מדהים. אורי, אתה רוצה להוסיף? ואיך ההתייחסות שלך להבטחת גיוס איכותי וצמצום טעויות? שני דברים לגבי רק לסגור את האירוע של קודם שצבי ככה הרים לי להנחתה אחד. אם דור הטיקטוק שנלחם עכשיו בעזה ונשים ינהלו את המדינה, אנחנו נהיה במקום אחר לגמרי, בסדר? רק בשביל המשפטים האלה היה שווה לקיים את הוובינר. לא, אני באמת מאמין בזה, אני חושב שצריך פה משהו אחר. ולגבי הנושא שעכשיו צבי דיבר על גרפולוגיה, אפרופו דורות, אז אני שפטתי לפני כמה חודשים באיזשהו אירוע סיום של ארגון מדהים בשם יוניסטרים, שמשקיע בפריפריה, בחבר'ה צעירים מהפריפריה, כדי להכניס אותם לעולמות ההייטק, והם הציגו סטארט-אפים בזה, וזה חבר'ה בני 17, רק מהפריפריה. ואחד הדברים, אני חושב שאצלי גם אתה היית, נכון? לא, לא. לא היית, אז הייתי ממש, לא חשוב. בקיצור, אחד הדברים שהציגו לי שהיה פשוט מדהים, זה חבר'ה צעירים שפיתחו אפליקציה, שהמועמד שרוצה להתקבל למקום עבודה, מתרגל מול, הטלפון מצלם אותו, החברה לוקחת מהמעסיקים שמחפשים עובדים איזה תכונות הם מחפשים, ב-AI אוספת את כל המידע על הסוג תפקיד הזה ברשת, מה נדרש, והמועמד עושה חזרות מול הטלפון שמצלם אותו וזה מתקן אותו לאיך הוא צריך לבוא לזה. זה אפרופו דורות וגרפולוגיה. עכשיו לגבי הנושא של מה שצריך, תראי, על הרוב עברנו, אבל ניתן פה 3 טיפים כמו שצבי נתן את הטיפים שלו. הדבר הראשון, וזה גם מהניסיון שלי ממש בתפקיד האחרון, היה מקרים שוויתרתי על כוכב כי הוא צעיר ואין לו ניסיון, והלכתי על מישהו יותר מנוסה, ובדיעבד אני אומר שלפעמים צריך לקחת הימור, להסתכן על הניסיון אם יש פוטנציאל, כי הכוכב הזה ילך למקום אחר, והוא יהיה טוב. אז כמו שאני בחיים התקדמתי תמיד לתפקידים והגעתי אליהם, אני נכנסתי להיות מנכ"ל בלי שום ניסיון בריטל, בסדר? ואמרו עליי וזה הצליח, אז זה דבר ראשון. דבר שני, אני אתן גם דוגמה, ממש לא מזמן, יש לי איזשהו חבר שיש לו חברת השמה,
התייעץ איתי לגבי איזשהו בחור לתפקיד של מנכ"ל של עסק פרטי, שהבעלים החליט ללכת צעד אחורה, הוא הגיע אליי בסוף התהליך. אמרתי לו, תקשיב, אם הבן אדם הזה נכנס לחברה, הוא הורס את החברה. הורס את החברה. עכשיו, אני בדרך כלל לא אומר דברים כאלה, אבל הוא הלך לבעלים, אמר לו את זה, והבעלים אמר לו, אני מתקדם, עזוב, אני כבר all in. אני חותם ששנה מהיום יש שם פיצוץ. שוב, אז זה קשה, אבל בסוף עדיף לעצור אחרי שאתה כבר לגמרי עולים, מאשר להיכנס, כי אחרי זה עולה הרבה יותר כסף יותר מסובך. והדבר האחרון, לבצע, אני קורא לזה בדיקת 360 על המועמד. לא רק לקחת ממליצים. זאת אומרת, תגיד, אתה מביא מנכ"ל, אז תדבר לפני שאתה קולט אותו, עם הצ'רמן הקודם, עם סמנכ"ל שעבד תחתיו, ועם איזה ספק או מישהו שעבד מולו. ואז אתה בעצם מבין אם הבן אדם הוא מנץ' כמו שהוא מספר, או שהוא מה שאתה חושב, או שנגיד מול ספקים הוא מעניין. או שמול העובדים, זאת אומרת, ואז אתה שומע את הכל ואתה יכול לקבל את ההחלטה. אני מסכימה, לפעמים אפילו אני ממליצה לדבר עם עובדים שהיו תחת אותו מנהל. זה מה שאמרתי, סמנכ"ל שדיווח אליו, מישהו שהוא דיווח הבוס שלו וספק, זה מה שאמרתי. מדהים. אילן, אתה רוצה להוסיף לגבי הנושא הזה? כן, אני רוצה להגיד אחד, אני חושב שהכל צריך לצאת בסוף מתוך הצורך הארגוני. וכמו שאמרתי לפני כן, צריך הגדרה מאוד ברורה של מה הארגון זקוק, למה הארגון זקוק בתקופה הזאת, כי בסוף אנחנו לא נמצא את המועמד המושלם אף פעם, אבל אנחנו נדע מי קרוב למה שנדרש, זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שבתהליך שבו אנחנו עושים רעיונות, אנחנו פוגשים אנשים, אנחנו צריכים לבוא גם בצניעות מסוימת לתהליך עצמו, כי בסופו של דבר אנחנו פוגשים אנשים, אנחנו צריכים לקטלג אותם בתוך זמן מאוד מאוד קצר, אנחנו צריכים להחליט החלטות מאוד יחסית מהר, אין לנו את כל הזמן שבעולם, אי אפשר לשבת עם בן אדם 3 חודשים כדי לקבל החלטה מי הוא ומה הוא, ולכן יש חשיבות מאוד גדולה לזה שגם נהיה קשובים, שנהיה שם בשביל המועמד, ולאחר מכן נקבל את ההחלטות שלנו. דבר האחרון, אני רוצה להתכתב עם מה שאמר צבי, כי הוא אמר שהוא מאמין בגרפולוגיה. אז אני רוצה להגיד על זה את הדבר הבא. אם תראה את הכתב של הדור הצעיר היום, אתה לא תקבל אף אחד מהם כנראה לעבודה. הם לא יודעים לכתוב. הם לא יודעים לכתוב. אז זה דבר ראשון, אני רואה את זה על הילדים שלי, אני בהלם פשוט מהקצב של ההקלדה אצלהם, וכמה קשה להושיב אותם לכתוב מה שנקרא בכתב יד, כמו שאנחנו היינו ילדים, היום מלמדים אותנו כתיבת תמה, אני לא יודע מי מכם עשה את זה, אבל אז זה מהבחינה הזאת, ורק אני אסכם, אני חושב שאורי הזכיר את הנושא של החוסן, אז פעם דיברו על IQ, שזה מה שמחפשים, אחרי זה נוסף ה-EQ, והיום כבר מדברים על מדד נוסף, שזה מדד החוסן, זה AQ, שהוא לא פחות חשוב, אני חושב שדווקא בתקופה הבמפית הבאה, זה צריך להיות נדבך לא פשוט בבחירה, שכן הרבה פעמים התפקיד של המנכ"ל ותפקיד של סמנכ"לים זה להיות המערכת הוויסקו-אלסטית שמסוגלת לספוג את הלחצים, אם זה של בעלי מניות, אם זה של אנשים שמעליהם, ולהוריד את זה לעובדים בצורה שאפשר להתמודד עם זה בצורה יותר אפקטיבית וכמובן יותר פרודוקטיבית. אז זה הכל. אז תודה רבה. אז לפני שאנחנו מסיימים, ביקשתי מהמשתתפים להעלות שאלות, וגם בתהליך הרישום חלק מהם עשו את זה. אז ניסיתי, תוך כדי ששמעתי אתכם ב-55 דקות המרתקות האלה, ניסיתי לבחור חלק מהשאלות שטרם קיבלו מענה בפאנל. אז אני אתחיל בשאלה הראשונה, כמה ימי חסד, למרות שהייתה איזושהי התייחסות לדעתי של אורי בנושא הזה, אבל כמה ימי חסד לדעתכם אמורים לתת למנהלים בכירים לפני שבוחנים את התוצאות שלהם? למרות שדיברת אורי על זה שזה יכול לקחת עכשיו 1.5 שנה, 2 עד שאתה מאתר כשל, אבל כמה באמת זה זמן לדעתך? אני חושב שאחרי 3 חודשים אתה כבר יודע בדיוק עם מה יש לך עסק, אתה שומע את זה גם מהארגון, גם העובדים מתחת וגם אתה מרגיש באינטואיציה. אני חושב שצריך לתת הזדמנות תמיד, אבל לצערי הרב אנשים לא משתנים, ואלא אם כן קורה משהו חיצוני, נגיד מה שקורה עכשיו בשופרסל, זה משהו חיצוני שקרה, שמשנה את כל ה-DNA של הארגון, בסדר? אבל בדרך כלל מנהל לא יכול לעשות את זה בעצמו. אז כשאתה עובד עם מישהו, 3 חודשים אתה כבר יודע בדיוק איפה אתה עומד. ומה דעתך?
כמה זמן אתה נותן צ'אנס לבן אדם? כן, בארצות הברית מקובל לתת לנשיא 100 ימי חסד אחרי שהוא נבחר. יש את המושג הזה, זה מתאים ל3 חודשים. עכשיו בכל זאת יש הבדל בין נשיא ארצות הברית לבין מנכ"ל בחברה עסקית. אני בטבעי נותן יותר זמן, יותר צ'אנס נקרא לזה לאנשים להוכיח את עצמם, וגם אם אני מזהה בהם חולשות אני מנסה לשוחח איתם ולדבר איתם וכו'. העניין הזה של אנשים לא משתנים הוא נכון ולא נכון, אני לא מאמין בזה עד הסוף. אני חושב שאנשים ניתנים לשינוי, ואני חושב שהדוגמה הכי קרובה אליי זה אני עצמי. אני חושב שכשאני שופט את ההתנהלות שלי במשך הקריירה, נקרא לזה העסקית שלי, אני חושב ששיניתי כמה דברים גם בצורת הניהול. כיום אני לא בעמדה ניהולית שוטפת יומיומית, אבל גם כשסיימתי את החלק הזה בתפקיד שלי במיטב, אני חושב שזה לא היה אותו צבי שהיה כשהקמתי את העסק בגיל 30 ומשהו. ינון, אתה רוצה להוסיף משהו לגבי הנושא הזה? שומעים אותך. עובד שנכנס לארגון, ולא משנה באיזה דרג הוא בעצם צריך להתפתח על שני צירים. פעם אחת על הציר המקצועי, זאת אומרת, הוא צריך להיכנס לתוך הבית והבית של הארגון, ולדעת להיכנס, להבין אותו לעומק, ויש את הצד הרגשי, זאת אומרת, זה החיבור לעובדים שלו, חיבור. הרבה פעמים, ופה אני חושב שזה האחריות של מי שמנהל את אותו אחד, לקחת אותו ולהיות שם לצידו, ובעצם בצורה כזאת, בעצם להגדיל את הסיכוי, זאת אומרת, שזה יהיה מוצלח. אני לא חושב שבהכרח, יש אנשים שעושים את זה לבד, יש אנשים שצריכים קצת כתף בהתחלה, אבל אני חושב שברגע שמצליחים לייצב נקרא לזה, את מערך הכניסה לתפקיד בצורה טובה, אנשים מתחילים לרוץ לבד, בפרט אנשים בדרגים כאלה, כי הם כבר אנשים מנוסים ויודעים מה הם נדרשים לעשות. נשארו לנו 3 דקות, אז אני אנסה ככה להציף עוד איזו שאלה אחת. איך לדעתכם בודקים תוצאות או יכולות של מנהל או מנהלת כשהם נכנסים לתפקיד בתקופה שהמשק במשבר? זאת אומרת שעת חירום, מישהו שנכנס עכשיו ממש איך שפרצה המלחמה, או שמישהו שנכנס בתקופה של הקורונה ממש בתחילת הדרך, איך אנחנו בודקים את התוצאות שלו לאור הקשיים האלה? מי רוצה להתחיל? אורי, אתה רוצה להתחיל? כן, אין בעיה. בסוף בעולם עסקי זה מאוד פשוט. קודם כל יש לך רייטים ויש לך מה קורה, כמו ינון דיבר קודם על השוק. אז אם אתה עושה מול השוק פחות טוב, אז אתה פחות טוב. זאת אומרת, גם אם השוק לא בתקופה טובה, אז כולם יורדים. בסדר, גשם נופל על כולם. ובסוף אני בוחן אנשים בעיקר על ההשתלבות שלהם, מישהו אמר את זה קודם, על ההשתלבות שלהם בארגון. מה אומרים עליהם? הבאתי סמנכ"ל חדש, מה אומרים הסמנכ"לים האחרים, מה אומרים העובדים שלו, איך הדירקטוריון שלי מרגיש, זאת אומרת, ההתאמה היא קודם כל צריכה להיות ברמה האישית של הבן אדם לארגון. אני חושב שמקצועית בדרך כלל אתה לא טועה, כי אתה בודק על הבן אדם מה הוא למד ומה הוא עשה וזה וזה, ואתה לא תיקח בן אדם בלי שיש לו את הכישורים המקצועיים. אבל הבעיה הכי קשה של המחיר זה התאמה ארגונית, ועוד טעית בבן אדם. זה יכול לבוא לידי ביטוי במוטיבציה. בסדר? אתה מהר מאוד רואה אם בן אדם בא לעבודה בבוקר בפשן, או שהוא מנצל את הסיטואציה והולך אחורה. עכשיו, לא סתם שאלתי את צבי לגבי עבודה מהבית, כי היום גם יש תירוץ לגיטימי. נכון? אנחנו יכולים לעבוד מהבית, אז כשאתה מגייס מישהו בכיר, אתה רוצה לראות את האינגייג'מנט שלו. רואים את זה במהר מאוד, זה לא משהו שהוא יכול להתחבר. מדהים. צבי, אתה רוצה להוסיף? לא, אין לי משהו. במילה אחת, בסופו של דבר, גם בתקופת משבר, יש את הדברים שהם בשליטתו של המנהל, ויש דברים שהם לא בשליטתו של המנהל. אני מצפה לראות את מה שנמצא בשליטתו, זאת אומרת, בשוק יש בעיה, אבל יש לו את העובדים שלו, זאת אומרת, תראה לי מה אתה עושה, אתה יכול לנצל את הזמן הזה כדי לחזק דברים אחרים, לבנות את האסטרטגיה שלך, לחזק איזה, לעשות את זה, יש תמיד מה לעשות, ואז אפשר לראות את הדברים, זאת אומרת, לא בהכרח שהמדדים לא ישתנו. מדהים, אז אנחנו בול עומדים בזמנים, אמנם יש עוד הרבה שאלות, אבל אני חושבת שככה מיצינו את הדיון הזה, והוא היה דיון מרתק. שוב תודה ענקית לאורחים היקרים שלי, צבי, אורי וינון, באמת על הזמן שהקדשתם, מעריכה את זה מאוד, היה מרתק ומעניין, אני בטוח החכמתי,
ושוב תודה לכל המשתתפים, בשקופית הבאה אני אצרף לכם את פרטי הקשר שלי, מוזמנים לפנות אליי לכל שאלה, כל בקשה, שיהיה לכם יום נפלא ולהתראות. תודה רבה. ביי. תודה רבה. תודה רבה. דקה, אני רוצה לשתף את השנייה.